נדמה לכם שצילמו אותי בתל אביב, אבל אני בעצם כאן. זאת הגלקסיה שלנו, שביל החלב. היא צבר הכוכבים הבהיר שאנחנו רואים כשאנחנו מסתכלים על השמיים בלילה. היא מכילה יותר מ-100 מיליארד שמשות. חלקן גדולות יותר מהשמש שלנו, וחלקן קטנות יותר. נתקדם אט-אט למרכזה של הגלקסיה, שנמצא במרחק של 26,000 שנות אור מאיתנו. במרכזה, נבחין במספר כוכבים. ואם נעקוב אחריהם לאורך זמן, נראה שהם מסתובבים. אבל סביב מה הם מסתובבים? לא רואים שם כלום. הכוכבים מסתובבים סביב אחת מהתופעות הכי מסתוריות שקיימות בטבע. סביב חור שחור. חורים שחורים הם גופים ששום דבר לא יכול לברוח מהם. אם אני למשל רוצה לברוח משדה הכבידה של כדור הארץ, אני צריכה לקפוץ ממש חזק. בגלל שלא קפצתי חזק מספיק, כדור הארץ משך אותי חזרה ולא יכולתי לברוח ממנו. אם הייתי קופצת חזק מספיק, הייתי מצליחה לברוח מהכבידה של כדור הארץ ולהשתחרר. ככה בעצם עובדות חלליות. ככל שעצם הוא כבד יותר, כך קשה יותר לברוח ממנו. וחורים שחורים הם עצמים כל כך כבדים שאפילו האור, שנע במהירות הכי גבוהה בטבע, לא יכול לברוח מהם. בגלל שהוא לא יכול לברוח מהם ולהגיע אלינו, הם נראים לנו חשוכים. ולכן אנחנו קוראים להם חורים שחורים. החור השחור במרכז הגלקסיה שלנו שוקל יותר ממיליון פעמים משקלה של השמש. למפלצות כאלה אנחנו קוראים חורים שחורים ענקים. אבל הסיפור שלנו לא נגמר כאן, אלא הוא רק מתחיל. ביקום שלנו יש יותר מ-100 מיליארד גלקסיות בצורות ובצבעים שונים. בכל אחת מהגלקסיות האלה יש בין מיליון למיליארד שמשות. בנוסף, בכל גלקסיה שהסתכלנו בה עד כה, מצאנו חור שחור ענקי במרכזה. לאחרונה התגלתה לנו הפתעה נוספת. מסתבר שמשקלם של החורים השחורים האלו מתאים בדיוק למשקלן של גלקסיות האם שלהם, כך שככל שמשקל הגלקסי הגדול יותר, כך גם משקל החור השחור. למה היחס הזה חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב? חייב להיות איזשהו מנגנון שמייצר את היחס הזה ושומר עליו. במחקר שלי אני מנסה לאפיין את המנגנון הזה. גלקסיות גדלות על ידי יצירה של כוכבים חדשים, שמשות. בעצם ענני גז בגלקסיה קורסים תחת הכבידה העצמית שלהם, ובתהליך הזה נוצרות שמשות חדשות. ככל שנוצרות יותר שמשות בגלקסיה, כך גדל משקלה הנמדד. לעומת זאת, חורים שחורים גדלים על ידי ספיכה של חומר, כמו גז, אבק וכוכבים. אנחנו נוטים לדמיין את הכוח של החור השחור כמין כוח מאוד חזק שמושך את הכל פנימה, אבל בפועל הכוח שלו מאוד מוגבל. כך שאם נדמיין שהגלקסיה היא כגודלה של אוניברסיטת תל אביב, טווח ההשפעה הכבידתי של החור השחור לא גדול יותר מרכב אחד שחונה בחנייה באוניברסיטה. ורכב אחד לא יכול להשפיע על כל האוניברסיטה. אם כך, אנחנו צריכים מנגנון אחר שבאמצעותו החור השחור ישפיע על גלקסיית האם שלו. וסוף סוף נדמה לנו שיש לנו הסבר אפשרי. בזמן שחורים שחורים סופחים, נוצרת סביבם דיסקה של גז שאט אט נופל פנימה. במהלך הספיחה הזאת, בקטבים של המערכת, נפלט חומר במהירויות מאוד גבוהות. הוא מורכב מחלקיקים שנעים במהירויות שקרובות למהירות האור. החומר הזה יכול להגיע לכל נקודה בגלקסיה. אנחנו קוראים לתהליך הזה רוח גלקטית. החור השחור בעצם יכול לשלוח רוחות שמגיעות לכל נקודה בגלקסיה, הן דוחפות, מחממות ומפרקות ענני גז בגלקסיה, ומונעות מהן לייצר כוכבים חדשים. ככה החור השחור יכול להשפיע על כל גלקסיית האם שלו. כלומר, אם הרכב בחנייה באוניברסיטת תל אביב ינשוף מספיק חזק, הוא יוכל להשפיע על כל האוניברסיטה. במחקר שלי אני משתמשת בטלסקופים הכי מתקדמים בעולם כדי לעקוב אחרי התופעה הזאת. אני צופה בחורים השחורים האלה ותופסת אותם על חם, בזמן שמייצרים רוחות שמשפיעות על כל הגלקסיה. באמצעות מודלים פיזיקליים שאני בונה, אני בוחנת האם לרוחות האלה יכולה להיות השפעה מכרעת על גלקסיית האם שלהן. אז אם נדמה לכם שסוער פה, עם ביבי והקורונה, ומתחשק לכם קצת לנוח מכל זה, תצאו החוצה בערב ותסתכלו על השמיים. זה נכון, אנחנו כאן, אבל אנחנו גם שם, בשולי שביל החלב, פנייה שלישית מאחור השחור הענקי. וגם שם בגלקסיה, מאוד סוער.